איך נודע לגאון הרב בן ציון אבא שאול שתלמידו לא מהול? הגמור שלנו, פסוחים דף בייס, אומרת, אור לארבע עשר, בוא תקיים מסך חומץ. מספר על לגאון רבי ציון אבא שאול שהתחיל ללמוד עם תלמידו מסכת פסוחים, אז אמר להם, נו, תתחילו לקרוא כולם ביחד את המשנה אור לארבע עשר. הם קוראים פעם אחת והוא אומר, תקראו עוד פעם. בסדר? פעם שלישית. ואז הוא אומר, האם יש פה מישהו שהוא לא מהול? נעמד אחד התלמידים ואמר, כן כבוד הרב, אני לא מהול, בגלל שהאחים שלי בחוץ לארץ מתו מחמת המילה, אז לפי ההלכה אני פטור. אמרו לו הרב, אתה צודק, אבל היום כבר, כעת השתנו ענייני הרפואה וכבר יכולים לפתור את הבעיה שלך אולי, אז תלך לרופא מומחה שיבדוק האם אתה יכול לעשות ברית מילה. הוא הלך לרופא מומחה ובאמת עשו לו ברית מילה על הצד הטוב ביותר, וברוך השם, זכה והמשיך לחיות. שהלו אחרי זה את הרב בן ציון, רוח הקודש, איך הרב ידע? אמר לו רוח הקודש. אני אומר להם, תקראו במשנה אור לארבע עשר, ואני שומע אורלת בשר. פעם שנייה, פעם שלישית, שלוש פעמים זה כבר חזוקה. אז הבנתי שיש פה איזה מישהו שהוא לא מהוי.